מוחמד קאבי, הבדואי מהצפון, שגם שירת בצהל, הפך לפעיל הסברה בשנים האחרונות. הוא מתעמת עם פעילים פרו-פלסטינים בקמפוסים בארצות הברית, אבל מסתבר שגם מבית מגיעה ביקורת כלפיו, והוא התחיל לקבל מכתבים והודעות המאיימות על חייו. שלום למוחמד קאבי. שלום, שלום ליטל. אני מניחה שביקורת על האהדה שלך לישראל היא לא דבר שחדש לך, אבל איומים על חייך הם כבר קפיצת מדרגה. את האמת, ביקורת יש המון, ואיומים זה, אני כמעט אחת לכל כמה ימים אני מקבל איומים, אבל בדרך כלל זה מארצות ערב, מדינות ערב, ואף פעם לא ייחסתי לזה עניין, כי בסופו של דבר אני רואה שאלה אנשים עסקנים שאין להם מה לעשות בחיים חוץ מלחפש פרובוקציות. היה רק מקרה אחד שנצתי לערב את משטרת ישראל בעניין, ומשטרת ישראל טיפלה בעניין טוב מאוד, ועשו את מה שראוי ומה שמצופה מהמשטרה לעשות. כן, איך אתה מרגיש כשאתה מקבל הודעות בעברית שאומרות נשחט אותך בקרוב, אתה חושש לחייך? את האמת זה די מצחיק. קודם כל אני חי במדינת ישראל, אני מרגיש הכי בטוח שיש בעולם. אני לא חושש לחיי. אבל זה עצוב ומצחיק באותו זמן שאנשים שזה מה שיש להם לעשות בחיים, לאיים על אנשים אחרים, רק בגלל שהם מביטים את דעתם ואומרים מה שנראה להם בעין. זה עצוב מאוד שיש אנשים שחושבים בצורה כזאת, ומצד שני אני צוחק על האנשים האלה, כאילו, אם זה הדבר שאתם חפיצים בו, אז תפדלו, תעשו את זה. כן, גם מגזין קטרי איים על חייך בכתבה בעיתון עם איור של כוונת שמופנית אליך. את האמת, כן, יש עיתון המזוהה עם השלטון הקטרי, שם אותי על הכוונת וכתב מוחמד קאבי, בגידה עם תשלומים. ליטל פה אני חייב להציר ולהגיד שהעולם הערבי הוא לא מבין מה קורה במדינת ישראל, הוא לא יודע שיש 1,800,000 ערבים ישראלים שחיים פה, הם זכויות מלאות ומקיימים את חייהם, מקיימים חיים רגילים כמו כל אזרח אחר, כמו היהודים וכמו כולם פה. כן. העולם הערבי עובר פרופוגנדה ומסע של, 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 של שקרים ודלגיטימציה נגד מדינת ישראל, שהם לא מספרים לעולם הערבי את האמת על מה שקורה פה. כן. ואנשים האלה חושבים שכל הערבי שהוא פה, שנמצא במדינת ישראל, כל הערבים הם פלסטינים, הם לא יודעים שיש ערבים ישראלים שמקדמים את עצמם כישראלים. והמסע ההכפשות הזה ומסע השקר הזה, זה מה שמביא למצב שהעם זה מאמין לשקרים האלה, ובשבילו אני דבר כמשהו לא מובן מאליו. כן, גם בעבודת ההסברה שלך בקמפוסים ובקהילות בארצות הברית, אתה נתקל בלא מעט מפגינים ואנשים אגרסיביים. מאיפה שואבים את הכוחות להמשיך ולהגן על ישראל? קודם כל מאהבת הארץ, ומהרצון לשפר ולעשות כמה שיותר טוב למדינה. זו המדינה שלנו, זה הבית שלנו. ואם אנחנו נשמור עליו, אז מי ישמור עליו? לכן אנחנו חייבים ללחם בכל הכוח למען התדמית של המדינה. ולמען המדינה בכל העולם, ויש לנו את הצהל על החזית, ואנחנו אז בחזית בעולם, סובבים בעולם ונעשה את העבודה הזאת בעולם. לכן לפי דעתי זו חובה על כל אזרח במדינת ישראל לעשות, להגן על המדינה, בין אם זה ברשתות, בין אם זה בקמפוסים, בין אם זה בכל מקום. מוחמד קאבי, מדינת ישראל זכתה שיש לה אזרח כמוך, ישר כוח על העבודה החשובה, ותודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה לך ולכל הצופים.